יוונים נקבצו עליי בימי השמנים, פרצו חומות מגדלי וטימאו כל השמנים. היוונים הם כל מיני רוחות זרות שנושבות בעם ישראל ובאדם הפרטי. פרצו חומות מגדלי, הם צוחקים מכל עניין האמונה. מה זה אמונה? דמיון. הם רוצים למדוד הכל בשכל קר, בלוגיקה. זה נקרא פרצו חומות מגדלי וטימאו את כל השמנים. כל חומר הדלק שהאיש היהודי לוקח מהתורה והמצוות, היוונים שבאדם הם מטמאים את זה. הם לא לוקחים את התורה והמצוות כפי שהם באופן מקורי, תוך פנימיות התורה, אלא... מורחים את הדברים, מטשטשים אותם, עושים רפורמות בתורה ובמצוות. תורה ומצוות שיש בהם שינויים זה כבר לא האורגינל. לכן אנחנו צריכים להילחם ביוונים שבאנו. ואיך דווקא באמצעות הדבקות בתורה או במצוות, גם מבחינת קיום המצוות הפשוט וגם מבחינת... המוטיבים האלוקיים של פנימיות התורה. על ידי זה אנו יכולים להשליט את האמונה בבורא עולם בחיינו, ולא לתת ליוונים לפרוץ את החומות של האמונה, שהן ששומרות למעשה על האדם. לא לתת ליוונים, אלא להשליט את האמונה ואהבת הזולת בכוח גדול. ואז החיים שלנו מלאים אור, מהירים, כמו שמונת ימי החנוכה, והנרות שמסמלים את האור האלוקי, שעל ידו אנו יכולים לעלות מדרגה לדרגה, עד שנוריד את המציאות האלוקית לתוך חיינו היום ונמלא אותם באור גדול.